עליתי לארץ בשנת 40 עם אונייה בלתי לגלית שקוראים לה פנצ'ו, מצ'כוסלובקיה. היה שם מחנה שהתאספו אנשים שרצו לעלות ארצה ובאופן בלתי לגלי. וזה היה שנת 40, הייתי בת 10, והתחלנו עלינו לאונייה בלתי לגלית והסתובבנו בים יותר מחצי שנה. כל גבול שרצינו לעבור החלפנו דגל שיחשבו מי יודע איזה וייתנו לנו לעבור, אבל לא תמיד הצלחנו וזה לקח הרבה זמן, ולצערנו האונייה טבעה. זאת הייתה אונייה מאוד סקינה, אונייה של חיות עם 3-4 קומות כאלה, עם גלגל כזה חיצוני שמזמן לא משתמשים יותר, והאונייה טבעה. היו המון בחורים צעירים באונייה מביתר, וברוך השם הם הצליחו להציל את כל האונייה. האונייה טבעה קרוב מאוד לאי קמילניסי. זה היה האי חצי איטלקי וחצי יווני. והצלחנו כולנו לעלות על האי הזה. ואנחנו היינו 10 יום באי הזה, שתינו מי ים, לא היה מים אחרים, ולא היה מלא חול וכלום. וידענו שזה הסוף שלנו. אבל אנחנו לקחנו את כל המראות שהיו לנשים בכיסים או אותו משהו, ושמנו אותם ביחד, שאולי אם מישהו, איזה אווירון או משהו, יראה את המקום. מה שיכולנו ניסינו לעשות. אם היה לנו סדינים לבנים, עוד מה שהצלחנו להוציא מהאונייה, עד שהיא טבעה לגמרי. ורשמנו על זה עם משחת נעליים, SOS גדול, וכל מיני דברים ניסינו שמישהו יראה אותנו. ובאמת הצלחנו, אחרי 10 יום עבר שם אווירון, והאווירון היה איטלקי, והאיטלקים החליטו שזה היוונים כבשו את האי. אז שלחו אלינו אוניית מלחמה בשביל לראות מי זה החיילים האלה. והם אמרו שאולי מישהו אחר הוציא את הפצצות מהים, כי כל הים הוא מלא עם מוקשים. כן, כל הים מלא מוקשים, והם נבהלו מאוד שאולי מישהו. אז בדקו. מה מסתבר? שהאונייה שלנו הייתה כל כך שטוחה, שאנחנו עברנו על המוקשים. תראו לכם מה זה. יש ניסים בעולם. כן, יש ניסים.